אני מילאת בן חיים, אני בת 27. ממש עכשיו עברתי לפרדס חנה. אז הייתה מסיבה ממש ממש טובה, שחיכינו לה הרבה זמן, והיינו בבמה הקטנה שהייתה זריחה. הייתה ממש זריחה יפה, כאילו היה רגע ממש של כזה, לא יודעת, מין אופוריה, מין הרמוניה כזאת. יש לי סרטון מ-629 שאנחנו רוקדות שם. פשוט הכי יפים ושמחים בעולם, והמוזיקה הפסיקה, ואני ממש עמדתי על הדי-ג'יי, כאילו, שאלתי אותו, מה? מה קרה? אמר לי, תסתובבי, הסתובבתי ופשוט מתח טילים מטורף. אפילו כזה עוד לא היו אזעקות, או לפחות לא שמעו, אבל כזה התחלנו לנסות כזה להבין, לברוח, לשכב על הרצפה. האווירה עוד הייתה כזה של בסדר ישראל, כאילו מכירים, לא פעם ראשונה, אבל זה פשוט לא הפסיק והבנו שצריך להתפנות. היינו חבורה של חמישה, הגענו לכביש, פנינו ימינה, כזה שוטרים עוד מכווינים אותנו לשם. תוך כמה מטרים אני רואה רכב נוסע בכיוון ההפוך, שכביכול הוא ריק, כאילו רכב עם ישראלים, שהם עומדים כזה, הם כאילו שלושה ממין יצאו מהחלון, והם עושים לנו ככה, מנסים לצעוק שיורים. אז עשיתי יוטרן כזה מהר, נוסעים לכיוון השני, אנחנו עדיין לא מבינים מה קורה, אבל אנחנו עוצרים מתישהו, כי פשוט כל הרכבים עוצרים, ואנחנו מתחילים לשמוע מלא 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 יריות, זה כאילו... זה כמות מטורפת של יריות, זה... וזה מין כזה חוסר עונים, כי אנחנו מבינים שהם משני הכיוונים, אין לנו מה לעשות. אנחנו מנסים כזה לפענח, כולם צועקים דברים, אף אחד לא מבין לאן ללכת. ואמרנו, טוב, על הכביש מסוכן. אז פשוט יצאנו מהאוטו, השארנו אותו שם, התחלנו ללכת לכיוון השדות, והולכים כזה מזרחה, די מהר אנחנו... מתחילים להבין שיש כמות מטורפת של מחבלים. עד לאותו רגע דמיינו שכזה, אוקיי, יש כמה וצריך כזה לא להיות קרובים אליהם, אבל בטח יתקפו אותם, לא יודעת, כזה הכוחות יגיעו, וזה פשוט הופך להיות ריצה יותר ויותר לחוצה כזאת. פשוט רצנו בטירוף, רצים בשדות, הכל פתוח כזה, אין באמת לאן להתחבא, אבל אנחנו הולכים למקום אחד ויורים עלינו משם, ורואים אנשים כאילו צורכים הטירוף פה, יורים פה, צריך ללכת עד שני, ואנשים כאילו... אנשים פשוט נופלים כזה, זה מין מה שעובר לי בראש, זה כזה, אוקיי, עכשיו זה סטטיסטיקה, כזה חלק נופלים, חלק לא. כזה פשוט תרוצי ותקווי שאת לא תהיה מאלה שנופלים, ואני כאילו מנסה לא לעצור לחשוב על האם הם נופלים כי הם מעדו או כי ירו בהם. איזה שלב שאני לא זוכרת שכאילו רצנו בטירוף לאנשהו, ואני רואה שורה של כזה איזה 20 חבר'ה הולכים לכיווננו, ואני מנסה להבין אם זה חיילים או לא, אבל מתום קולטת שהם עם RPG, ואני אומרת, אוקיי, אז כאילו, אין לך. החיילים לא הולכים פשוט ככה עם RPG. התחלנו כאילו לרוץ לכיוון ההפוך, ירדנו לאיזה מין ואדי כזה. כולם היו מהממים, כאילו, כולם מנסים להביא מים כזה אחד לשנייה, להרגיע אנשים בחרדה. כאילו, הסיטואציה היא מצד אחד הכי הישרדותית בעולם, ומצד שני אין הרגשה של כל אחד לעצמו בכלל. פשוט אנשים מדהימים, כאילו, לאורך כל הזמן, מתישהו מין התחבנו סוג של מתחת לאיזה עץ נמוך כזה. היינו שם לא יודעת כמה, ו... כאילו, את הרוב אני לא מכירה, אני עדיין עם החבורה שלי שאני כן מכירה גם. ומישהו שם אומר, אנחנו ברווזים במטווח. היה משהו ב... כאילו לעצור לשנייה, שהוא אמר את זה, שכאילו, אני זוכרת אחרי רגע שאני הולכת לאבד הכרה מרוב פחד. היה לי כל הזמן בראש מאבק בין מילת אחת שרוצה לאבד הכרה, שהיא עייפה ומותשת ומפחדת בטירוף, למילת אחרת של כאילו... אין לך מה לעשות, פשוט רוצי. אבל הבנו שהם מקיפים אותנו, כאילו זה ממש לא משנה לאן הולכים. ושומעים את השריקות, כי היריות עלינו, זה... כאילו אני לא יודעת אם אפשר להבין עד כמה היריות עלינו. נשכבנו מתחת לאיזה שיח כזה, מין סוג של עץ נמוך וכזה הסבים שראינו שם, שהבנו שבאמת גם אין כוחות יותר וגם אין לאן. בשלב הזה זה מין היה התפצלות, כי כאילו הבנו כבר שאם אנחנו ברווזים במטווח אז אסור להיות הרבה אנשים ביחד, היה כזה מין רגע של טוב יאללה חבר'ה, כל אחד שיעשה מה שמרגיש לו בבטן, בהצלחה, כזה ברייק, וכל אחד כאילו חלק זוחלים וחלק רצים וחלק כזה באמת לכל הכיוונים, היינו עובדי עצות, זה היה הימורים, זה הכל היה פשוט
כזה כל אחד והתחושת בטן. אני זוכרת שממש ראיתי בעיניים שלי איפה אדום ואיפה ירוק. היה לי ברור כל הזמן לאן אני אמורה לרוץ וגם מתי לעצור. ובאמת הרגע שאני הולכת לאבד הכרה מרוב פחד, אבל גם הייתי חדה בטירוף. בחיים לא הייתי כל כך מרוכזת, כי בחיים לא ראיתי דברים בצורה כל כך על אנושית, כאילו הייתי במרחב אחר של תודעה. אבל נשכבנו שם, החברה שלי מלפני, חברה שלה, ועוד מישהי שאני לא מכירה, נשכבות שם ומבינות שפשוט כזה צריך להתפלל שלא יגיעו אלינו, כי אנחנו מוסתרות, אבל לא מאוד טוב. כאילו בסוף זה לא שהם יגיעו, הם לא יראו אותנו. אנחנו מתחילות כזה בשלב הזה להבין שיש חטופים, שזה משהו גדול, כאילו אחת הבנות השיחה הגנס לוויינט, היה שם כזה חצי כוח קליטה. אני מנסה להתקשר למשטרה. הם לא ענו לנו הרבה זמן, מתישהו הם ענו, פותחים כזה קריאה, אבל בתכלס שאנחנו לבד, כאילו פשוט כזה הסבירו לנו שקיבוצים בשליטה של מחבלים עכשיו, שאנשים נחטפים, שאנשים כאילו שהכל רע, ושישלחו ברגע שיוכלו, אבל כאילו אם עד אותו רגע היינו באיזשהו סרט שכזה אצלנו הכי גרוע, וכזה איפה אתם המחבלים פה אנחנו שומעות אותם, פתאום כזה, אני זוכרת את הרגע שהבנתי בראש של כזה, אף אחד לא יבוא, כאילו, אשכרה אצלנו זה הרע במיעוטו, כאילו, המחבלים סביבנו, אנחנו שומעות אותם מדברים בערבית, אנחנו שומעות העיריות, אנחנו שומעות השריקות, אנחנו שומעות מישהו שכמה מטרים איתנו, אני לא יודעת, נרצח, נחטף, נרצח ואז נחטף, כאילו, שומעות את הזעקות שלו פשוט. ואנחנו יודעות שאנחנו כאילו יכולות להיות הבאות בתור וכל דקה היא קריטית ואף אחד לא בא. כאילו אני זוכרת שבמשך איזה שעתיים לפחות מהזמן שהיינו שם, היריות הלכו והתקרבו כל הזמן. וזה כאילו, וזה גלים של יריות, זה גלים מטורפים, אבל כאילו אני כל פעם מוצאת את העיניים, אני מתפללת שהגל הזה לא ייגמר בזה שהם מול הפרצוף שלי, כי אני שומעת אותם פשוט עוברים עוד מקטע ועוד מקטע, ואני כאילו לא יודעת אם הם עוברים עכשיו עץ-עץ, הם יודעים שאנחנו מתחבים, הם רוצים לרסס אותנו, זה כאילו הולך טוב. הגיעו איכשהו לאיזה מתנדב שאזרח מדהים, רמי דודיאן, חיפש אותנו, ואין לנו בטריה, אנחנו גם לא ממש, אנחנו בשקט מטורף, זה לא, כאילו כל פעם שאני מדברת עם המשטרה שוב וכזה מתחננת שיעזרו, זה ללחוש להם והם לא שומעים וכאילו אין קליטה טובה והם לא מצליחים להבין איפה המיקום וגם רמי לא מבין איפה המיקום ואנחנו לא יכול, כאילו אי אפשר לזוז, אי אפשר לנשום, כאילו אי אפשר לבכות, כזה. אבל הבנתי שחייב להתקשר אליו. עכשיו אז יש לי 3%, אני אומרת לו כאילו רמי אני מחבא את הפלאפון, אל תוותר עלינו. הוא אומר אני צופר, כאילו אם אתן נשמות צפירה זה אני, שזה מטורף, כאילו בשטח אש יש מחבלים בכל מקום, והבן אדם הזה לא רק עם רכב, הוא צופר, כאילו לא רק שהוא לא מוריד פרופיל, הוא אשכרה כאילו רק בשביל למצוא אותנו. יו, איזה בן אדם. זהו, קיבלתי את הפלאפון, כזה אין יותר פלאפונים, אין יותר מה לעשות, שוכבות שם, ויש יריות מטורפות ויש רקטות, ובין לבין יש שפוגות של כזה 3 שניות של כלום, אבל יש ציפורים ויש פרפרים. כאילו מסתכלת ואומרת, סבבה, כאילו נמות פה. והחיים ימשיכו, כאילו הנה יש את כל ההפגזות ואת כל הדברים האלה, והציפורים ציפורים והפרפרים פרפרים, וזה כאילו, לא יודעת, זה ניחם אותי, כאילו החיים באמת יותר חזקים מהכל, והיה לנו איזה מין השלמה ממש אמיתית. עם המוות. אבל אנחנו כבר 6 שעות בשיחים, שמענו צפירה. ואני מדליקה את הפלאפון, נשאר לי 2%, ואני כאילו, רמי זה אתה? והוא אומר לי, כאילו, כן, אני בפרדסים, איפה אתן זה? כאילו, מנסים לשחק חם-קר, אני מבינה שאני חייבת לצאת מהמחבוא. אני מתחילה לזחול החוצה, כאילו, כזה חלק מהבנות גם כזה קצת מנסות. שיריות, כאילו, הכל מטורף. הוא אומר לי שהוא בטויוטה לבנה, עכשיו, לא רק הוא בטויוטה לבנה, היה הרבה טויוטות לבנות באותו יום. ואני רואה טויוטה לבנה, וזה לא נראה לי שזה הוא, אני כאילו נשארת נמוך. בשנייה האחרונה אני קולטת שכתוב משהו בעברית על זה, אני כאילו קצת מתרוממת. וזה באמת לא היה הוא. זה היה ליאון בר, הוא גם מתנדב בין 50 ומשהו, שהחליט על דעת עצמו עם הרכב ללכת למצוא שורדים. יום אחרי זה הוא נרצח. בהתקלות מחבלים, כשהוא המשיך עוד כזה לחלץ, למצוא גופות, שהוא גם כאילו
גיבור והוא הציל אותנו. זה היה מטורף. נכנסנו לאוטו שלו, הוא היה הכי מתוק ואמיץ ונעים בעולם, הוא עוד הלך לחפש, כאילו, אמרנו לו על הבחור שהיה כמה עצים לידינו, הוא לא מצא אותו, כנראה נחטף. הוא ברח, אני מקווה, איכשהו, מתישהו. ממש קשה לדעת שהוא נרצח ככה. ממש חשוב לזכור אותו ואיזה גיבור הוא היה. לא הרגשתי עדיין בטוחה. אני לא מרגישה עדיין בטוחה. הדבר היחידי שהרגשתי יותר מפחד באותו רגע ועד עכשיו זה אהבה. בין אם זה אהבה לחיים, ובין אם זה אהבה למשפחה והחברים, ובין אם זה אהבה לעצמי, אנשים שהיו שם, לאחווה, לקהילתיות. המרחבים הטיפוליים מאוד עוזרים בדבר הזה. כל כך הרבה אנשים שמתנדבים לטפל בנו, וכל כך אכפת לאנשים מהמצב הנפשי שלנו. אני מנסה שלא יהיה ניצחון של האור על החושך, כל עוד לא נעמוד על האמת הפשוטה, שבמקום להילחם בחושך, עלינו להגביר את האור. זה של א' ד' גורדון. אני מנסה להתמקד באור, כאילו אין... החשיכה הזאת היא הכי חשוכה שהכרנו, כאילו היא בולעת, היא מרסקת. אין איך לצאת מלשקוע בה, כאילו... זה באמת פשוט להגביר אור.